עם ראש השנה זה תחילת השנה, אז שיקראו לזה תחילת השנה או ראשית השנה. למה קוראים לזה ראש השנה? אם זה, אם בא לסמל שזה התחלה של השנה, יותר מסתבר שיקראו לזה ראשית השנה. אלא בא זה להגיד לנו שזה לא רק תחילת השנה, אלא זה ראש. ראש השנה. כמו שהראש הוא המשפיע בכל האיברים של הגוף, כך הראש הזה משפיע על כל השנה. הוא הראש של השנה, שהוא בו תלוי כל השנה כולה.